תן לו ביזה. זקור כרגע באמצע הכביש, ליד תחנת אוטובוס, בעצם את גבול לכיוון מזרח. לא לנתק לי, תישאר איתי על הקו. אני עומד לזקור, אני גם... אני חובש. כמה דקורים יש שם? יש אחד דקור, ואני ראיתי שהוא מנסה לדקור עוד מישהו בהמשך, אבל אני לא יודע אם הוא דקר אותו, כי אני מקומה 14 אני גר. מה המצב שלו, הוא בהכרה? רגע, אני בדף אליו. תמשיך, תסרוך, תראה אם יש עוד פצועים, תן לו בד נקי לעצור דימום. אין, יש לו קור, רק הוא פצוע. מה המצב שלו? הוא בהכרה. אוקיי, בד נקי לעצור דימום. לחיצה ישירה על הדקירה. יש עוד פצועים? לא, כרגע לא, כרגע לא. דיברתי עם המשטרה פה עם השוטרים, לא, כרגע לא. אין בעיה, מחבל נתפס. מחבל נתפס? מה אתה שואלים מחבל נתפס? כן, נתפס, אחי, נתפס. בסדר גמור, בסדר גמור. מעבד הכרה, אחי, מעבד הכרה. הוא מעבד הכרה? כן. הנה, עכשיו מה זה הגיעו? כאילו, הגיע אופנוע.